בפסח 2013 נסענו במצפה רמון לזיקים, ובדרך בין רביבים לצאלים אנחנו פתאום שומעים טח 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 מכות כאלה על המכסה מנוע ועל השמשה, ואנחנו רואים שאנחנו פשוט נמצאים בתוך נחיל עצום של הרבה שחוצה את הכביש מדרום לצפון, ואתה רואה, רואים בעצם את כל המכוניות שהיו על הכביש פשוט עוצרות, נהגים עוצרים, מוציאים פלאפון או מצלמה ומנסים להתחיל לצלם את הפלא טבע הזה. ויצאתי, וזה פשוט ההרגשה שאתה בתוך ענן עצום שניתח וחולף את המדבר במין תנועות גליות כאלה, עולים ויורדים, כמעט לא נוגעים בקרקע, כמעט לא משתהים, פשוט עפים בקצב גם מהיר, כלומר ממש כמו קצב ריצה של בן אדם. ובהתחלה צילמתי בווידאו, כמו שאתם רואים, את כל את הנחיל, את הענן, את המסה העצומה הזאת של של החגבים, של הרבה. ויצאו לי כמה סרטי וידאו שהראיתי לכם, וכמה תמונות סטילס נחמדות כאלה שתפסו את הגודל העצום הזה של הנחיל. ואז התחלתי קצת לחפש את הפרטים הבודדים, ונכנסתי ככה לתוך השיחים ולתוך בזום קצת יותר קרוב. הדבר הראשון, גיליתי מה הם עושים. אז הרבה שנמצא על הקרקע דווקא לא אוכל, אלא עוסק נמרצות בפעילות של רבייה, שהפרעתי לה קצת. ואז גם הצלחתי לתפוס כמה תמונות של הרבה לבד, ככה מין עמדת זינוק, וקצת תמונות זום, עם עדשות זום רגילה, בלי מקרו, ממש על הראש של הרבה. וזהו, פעם באה שיש הרבה, צאו לצלם.